אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שאם היו מקרים את בשרי, לא היה דמי שוטט. שהיו באים ומביישים אותי, גלוי וידוע לפניך, אבא, שהדם שלי לא היה יוצא מהגוף. היו תמיד, תמיד, תמיד מלבינים אותי. אבל אם היו עושים לי חטח, הדם לא היה יוצא, כי כבר הייתי מת, כי כבר הלבינו את פניי. ולא עוד, אפילו בשעה שעוסקים בנגעים ועלות, אבא, אני עכשיו עוסק בגמרא, אני לומד תורה, ואני לומד עכשיו סוגים של צרעת, איך זה נראה, איך זה פה, איך זה שם. פתאום באים שתיים מהקהל ושואלים אותי, המלך, הרב, המלך, הרב, יש לי שאלה רגע, תגיד לי, מה האבון של אשת איש? רצו לרמוז לו על חטא בת שבע שלא קרה. דוד המלך, מה האבון של אשת איש? תגיד לי, המלך, מה קורה למי שהולך עם אשת איש? רצו להלבין את פניו. לא עסקנו בזה עכשיו בכלל. אמר להם דוד המלך, הבעל אשת איש, מיטתו בחנק. ויש לו חלק לעולם הבא. אבל המלבין בני חברו ברבים יורד לגיהנום ולא עולה. ואין לו חלק לעולם הבא. אומרת הגמרא, יש דבר יותר גרוע מאשת איש. ואומרים בעלי המוסר, ולמה מיטתו בחנק? כשבן אדם אומר, אני חנוק מדמעות. דוד המלך אומרת עליו הגמרא, כל יום היה ממלא כוס של דמעות. כל יום. לא על חטא, על ריח של חטא. שאולי זה נראה לאנשים כאחד, אבל לפני הקדוש ברוך הוא לא חטא. דוד המלך חי ואין. מי שאומר, דוד המלך הוא חטא, אינו אלא טועה, מי שילמד את הגמרא הזאת, מסכת שבת בדף נ' א', יראה שדוד המלך לא חטא. היא הייתה ראויה לו, והכל היה בסדר, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו. אבל אבא, היו מקרים את הבשר שלי, היו רומסים אותי. ולמה מיטתו בחנק, אומר דוד המלך? כי מי שהיה עם אשת איש, יכול לעשות תשובה. לתקן את זה? אי אפשר. אבל להתחרט על זה? לבכות? להיחנק מדמעות? אפשר. ואומר דוד המלך, יש לו חלק לעולם הבא. יש לו חלק לעולם הבא, אבל אם ביישת את חבר שלך, אמרת עליו איזה משהו בפייסבוק, קיללת אותו באיזה קבוצה, הכפשת אותו, העלית פוסט עליו, אומר דוד המלך, אין לו חלק לעולם הבא. כי הרקת אותו, והוא חי. הרקת אותו והוא עדיין הולך על הרגליים. והוא מת! לא מסתדל לך איזה משהו עם חברה. תחכי ממנה. למה את מספרת את כל הסודות שהיה ביניכם? למה את מפיצה שמועות? למה את אומרת דברים לפעמים? תדעו לכם, מכעס גם, לפעמים גם אומרים הרבה שקרים. כשאתה כועס על בן אדם, אתה רוצה לראות אותו מחוסל, ולא אכפת לך גם באיזה דרך. לא אכפת לך. תגיד לו לשון הרע, תגיד לו זה, זה לא... לא להכפיש אנשים, רבותיי. לא לצער אף אחד. אומרת הגמרא, זה יותר גרוע מאשת איש אפילו. כי אשת איש יכול לעשות תשובה, יכול להתחרט.